שלום, אני גבריאלה שלו, נשיאת המועצה האקדמית העליונה ודיקן הפקולטה למשפטים בקריה האקדמית אונו. למה צריך ללמוד משפטים כשיש שפע כזה של עורכי דין במדינת ישראל? ההשכלה המשפטית היא השכלה בסיסית, יכולה לתת מפתח למקצועות רבים ושונים, להשתלבות בפוליטיקה, בחיים הציבוריים, בחברות מסחריות, והלוואי, ויהיו לנו בכנסת, ובנציגויות האחרות שלנו, יותר אנשים שמכירים לעומק את שיטת המשפט בישראל. כדאי מאוד לבוא וללמוד בקריה האקדמית אונו משפטים. זהו מקום מיוחד, איכות ההוראה, המורים הצעירים והנפלאים שיש לנו בקריה האקדמית אונו, וגם הגיוון. הסטודנטים בקריה האקדמית אונו הם בעצם באים מכל השכבות, מכל הגילים, מכל המקצועות, מה שהופך את הקריה האקדמית למקום כל כך מגוון, כל כך מעניין, שמשקף את ההוויה ואת המציאות של החברה הישראלית. תוכנית הלימודים במשפטים בקריה האקדמית אונו היא תוכנית מעשית, יישומית וחברתית. הקריה האקדמית אונו מאפשרת לתלמידיה ללמוד, להשלים תואר תוך כדי עבודה. שעות ההוראה, ימי ההוראה, משתלבים יפה בתוכנית העבודה של כל אחד ואחת מכם. אנחנו מחכים לכם.